שלום יוטיוב, והיום אני רוצה להראות לכם איך לפתור בעיה שהטרידה אותי מאוד בעבר. אז ככה, הבעיה היא ככה, כל פעם שאתם מדליקים את התוכנה הזאת פראפ, זאת אומרת, אתם מצלמים את המסך שלכם, אז פתאום נוצר לכם מסך שחור, והעכבר זז, ואתם בכלל רוצים, כאילו לא תיימתם שום דבר. אז עכשיו אני אראה לכם איך לפתור את הבעיה הזאת מאוד מהר. טוב, אז עכשיו אני אראה לכם דוגמה, כדי שלא תחשבו שיש לכם בעיה אחרת, ו... תבינו שלא פתרתם את הבעיה ויהיה במצב של אי-הבנה. אז הנה הבעיה השנייה. הבעיה זה, הנה. אתם רואים? כל פעם שאתם מצלמים זה עושה לכם את זה. אתם רואים? אז היום אני אראה לכם איך לפתור את זה. אוקיי, זה מאוד קל. טוב, אתם צריכים ללכת להתחיל. לוח הבקרה, תוכנות ותוכניות. הצג עדכונים מותקלים, ועכשיו אתם צריכים להקליד בחיפוש את זה. אני גם אתן לכם את זה על מתחת לסרטון. הנה, אתם תראו פה איזה עדכון אחד, אז תלחצו עליו קליק ימני, הסר התקנה, זה יסיר לכם. אחר כך הוא יכתוב לכם כדי להכין שינויים האלה, אתם צריכים להפעיל מחדש את המחשב, כי אתה סוף פעיל מחדש, זה ייקח זה בערך איזה 20 דקות, שמחק את העדכון, ואז אתם תראו שאתם תצליחו לצלם והכל יהיה בסדר. תודה יוטיוב שצפיתם, ולהתראות. ביי.